מוקדם מאוד לדבר על, על הציפיות שלנו והמטרות שלנו. אנחנו קבוצה בהתהוות, ומי שמסתכל היום על מכבי עוד חסרים לה הרבה מאוד שחקנים בעמדות מסוימות. אבל אני מאמין שכבר בשבוע, 10 ימים הקרובים, אנחנו נשלים לפחות 90% מהסגל, ואז נוכל להגדיר את המטרות, את הציפיות. אבל אם אני נמצא פה, ובעמדה שאני נמצא פה, אז למטרה אחת בלבד. הקשר שלי עם אבי הוא קשר שהתהווה הרבה בתקופה שאני הייתי עוזר מאמן נבחרת והוא שחקן נבחרת. אבל מעבר לזה אף פעם לא היינו חברים קרובים או ידידים טובים. שלום שלום תמיד היה בכבוד והערכה. אבל אם לא הייתי מאמין בצורה עיוורת שהקשר שלנו יכול להניב תוצאות מצוינות, לא הייתי פה. ברגע שאמרתי שאנחנו נדע את מה ההגדרות של הסגל, כלומר מי בא ומי הולך, אנחנו נשב, אני מאמין של שחקנים טובים יש מקום בכל זמן נתון במגרש, ואנחנו לא קובעים את ההרכב, מי שקובע את ההרכב זה השחקנים עצמם. איזה רוברטו נראה במכבי תל אביב? רוברטו ש... אני מקווה שהיו בחיפה, ורוברטו שלתת הכל בכל משחק, ורוצה לנסח כל הזמן ומפקיע. מה גרם לך בסופו של דבר לחתום דווקא במכבי תל אביב, ובכלל למה לחזור לארץ? באמת אני חושב שהיה לי הזדמנות, היה לי עוד שתי קבוצות בגרמניה, אבל היה קצת ספקולציה, בגלל לא ידעו איזה מצב של הקבוצות. באמצע היה הפתעה ממכבי תל אביב, ובסדר. אתה הולך לשתף פעולה עם הרבה חברים שלך מנבחרת ישראל, זה צריך להקל עליכם את העבודה? כן, כן, אני באמת פה בחדר הלבשה, אני מכיר כמה שחקנים מהנבחרת וגם כמה שחקנים ששחקתי בחיפה, באמת זה כיף ויותר קל. כבר עולה איזושהי מחשבה לשחק 3 חלוצים, כדורגל פאן, כיפי, כי אתה שחקן שאוהב משחקים כאלה, לא? זה לא התפקיד שלי להחליט כמה חלוצים ישחקו. מי שטוב ישחק, אני מקווה ששלושתנו ישחק, אני מקווה מאוד ומקווה שיהיה בסדר. אתה חושב שעם השחקנים האלה שהגיעו למכבי תל אביב לדבר על תואר זה משהו ריאלי? עדיין מוקדם, אבל לא סתם עשו את הרכישות האלה. אני שואף הכי גבוה, ותואר בשבילי זה הכי גבוה. יהיו כאלה שיגידו שאחרי שהשקיעו בך כל כך הרבה כסף זה ככה שם מסע על הכתפיים, מה אתה תגיד על זה? שאני צריך להוכיח. זה לא מפחיד קצת, מלחית? ממש לא. עושה לי טוב. ממש לא. חובת ההוכחה עליי, אני מקווה להוכיח.